מרגישה שכשאני שומעת את זוהר ואת שימי, אני אומרת, כן, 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 אבל זה קרה לי עם הזמן, אני לא הייתי שומעת את זה, הייתי שומעת טרש רוסי. אריק איינשטיין, מי ידע שהוא קיים? עד כאילו, אני מצטערת, אבל 20 פלוס שנה בארץ, עד גיל 21, עד שאני מגיעה למדרשה, אני לא רואה כלום חוץ מבאמת הגטו הרוסי, מזרחים וערבים.